שלום לכם, רמי בן יהודה, איש ידוע, והוא מצליח בפרובוקציות שלו ככה לעלות הרבה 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 עדים, רעש, אבק ואוויר, והוא נמצא איתנו. שלום, רמי בן יהודה. שלום, שלום לך. מה שלומך? הבוקר, תודה לאל, הבוקר ביום ההקלטה, שמעתי את רמי בן יהודה, שמעתי את ההקלטה, שמציע לבנות קיר, לצבור אותו בצבע יפה לבן, ולהעמיד לידו לא, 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 לא. רגע, רגע, לפני שאתה ממשיך, אני אקטע אותך. שמה לא תפיל עליי דברים שלא שייכים אליי. חד משמעית זה לא... דבר, דבר עמי, מה אמרת? אז חד משמעית זה לא אני. פתחתי ספייס, בספייס זה שערה בקוס מים, או בקוס תה, שאתה רוצה לקרוא. אחד מהמאזינים בספייס מהמאה, 200 שחולים ויורדים ומדברים. זה רק איזה משפט בנושא הזה, שאני הייתי עוד עסוק בעניינים אחרים, גם בוואטסאפים, כי אני מתארגן, תסתכל, אני רוצה להראות לך משהו. עכשיו הבאתי... רמי בן יהודה, תכף תראה לי משהו. תן לי, רמי בן יהודה, אני מבטיח לך, אני אתן לך להראות משהו. אבל קודם תענה לי על השאלות שלי, תן לי להוריד דיון, ואתה מכיר את הכללים קצת, ואני מבטיח לך, אתה רוצה להראות, אתן לך להראות. אתה לא אמרת, זה לא הצעה שלך. לא, אני אומר לך, אבל אני חייב לעצור אותך, כי זה לא שייך אליי לגמרי לחלוטין, חוץ מזה שזה פתחתי את הספייס. ולפעמים אתה לא יודע, אנשים לא מזוהים עולים, אנשים הזויים עולים, וזה, מה, אנחנו אחראים לכל אמירה של מתוך 10 מיליון אזרחים שיש במדינת ישראל, תכנסו לספייסים של השמאל, ואני אומר לך, עכשיו אני שואל לך, ספייס שמאיימים לרצוח אותי, נו מה? אותך? אותך? בספייס. למה? כן, אותי, עד שמישהו לא יבוא לדקור אותו, עד שמישהו לא יכסח אותו, ועד שזה, בכל מקום הוא נמצא, בכל הפגנה הוא נמצא, זה מתסכל את השמאל, וזה מה שהם אומרים בספייסים. רמי בן יהודה היקר, אני לא יכול לעלות שמות של אנשים ולדבר עליהם שאינני יודע מי ומה והם לא נמצאים כאן כדי לענות, בוא נעזוב את זה. אני אבל רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. אתה מרבה לדבר על החלוקה, נקרא לזה, אנחנו אנשי הימין, והם כל מיני שמתנגדים להרבה דברים של הממשלה הקודמת, או מתנגדים לביבי, לכל אלה אתה נוהג לקרוא שמאל. אני צודק? אני אסביר לך משהו, אני חושב לפי דעתי, מה שעשו בגניבת שלטון הזה, ובפרשת תפירת התיקים, וכל מה שהתרחש, אתה איתי, אתה מקשיב לי? איך אתה חושב שאני מקשיב לך או לא? אני חושב, ההפיכה השלטונית הזאת, התפירת תיקים למנהיג הכי אדיר שהיה לנו בנימין נתניהו, וכל ה... חונטה חברה לה יחדיו לעשות פה הפיכה שלטונית ולגרוס לנו את כהמחל שלנו במגרסה. ואם אתה זוכר בבית המשפט העליון, יש את התמונה במסך בבית המשפט העליון, אני חושב זה המקום הכי מזוהם שיש עלי אדמות, זה סניף של בלד ורשימה משותפת ושל מרץ. אז אני אומר לך שאלה באו ועשו לנו נו נו נו, אם פעם הבאה לא תבחרו כמו שצריך, אנחנו נטפל טוב. בכם. אם אתה זוכר עכשיו אני רוצה לחזור אחד... לשאלה רמי, אני רוצה לחזור לשאלה, אתה עושה טריק ותרגיל גיל מאוד מאוד יפה. בזמנו למדתי תקשורת, לימדתי לעשות את הטריק הזה. כלומר, שואלים אותך שאלה אחת, אתה נוסע לטייל לאן שאתה רוצה. זה בסדר, כל הכבוד. אבל אנא, בוא, תענה לי על השאלה שלי. כל המתנגדים, כל מחנה המתנגדים, אתה קורא להם שמאל, ואלה התומכים, אתה קורא להם תומכים. בביבי, בליכוד, וחחלה, אתה קורא להם אנשי ימין. אני חושב שאתה מסכים שזו המציאות. אני עכשיו, לא שומע אותך טוב. מה אני קורא להם? מה אני קורא להם? לאותם הם אנשים... הם שמאלנים. שמאלנים, בסדר. עכשיו תגיד לי, אתה יכול להגדיר לי מה בדיוק שמאלן למי שמתנגד לביבי, או מה בדיוק שמאלן למי שמתנגד לממשלה של ביבי, או לליכוד? למה זה שמאל בימי? תן לי רק לגמור. לא, אתה תרשה לי. תן לי לנהל את הדיון כאן, ברשותך האדיבה. ואני נותן לך לדבר. האם למשל גדעון... אתה רוצה להגיד לי מי אלה שמאלנים? אני אענה לך מי אלה שמאלנים. לא, אני אגמור את שאלתי ברשותך אדיבה ותענה לי. לא רק מי, אלא מה. מהו השמאל הזה? מה זה שמאל בימין? מהו שמאלן בשמאלנים? ולדוגמה, בוא ניקח את האדון גדעון סער, ועוד כמה חברים שהוא הביא מהליכוד,
גדעון סער, אתה תגיד עליו שהוא שמאלן, למה? כי הוא מתנגד לביבי, זה שמאל? בבקשה. לא, אני אענה לך, בדיוק אני אענה לך, כי גדעון סער כבר מכפיש אותי באופן אישי, שר משפטים, מכפיש פעיל ימין, ליקודניק, הבנת? שר משפטים, פושט רגל, אלים לפי מה שכותב עליו יואב פרנק, אלים כלפי נשים כותב עליו, הוא מטריד נשים כותב עליו, ואומר לו, תדבר אותי דיבה, הבן אדם לא חסר מושג. רמי, אני אסתייג, אם אתה כך תדבר על אנשים, אין לי ברירה אלא להסתייג, אני לא יודע, לא ראיתי, לא שמעתי, לא חקרתי, לא בדקתי. אני לא יכול להשאיר מישהו רודף נשים וחמיצוי באלה, מטריד וכולי. אז רגע, אני אענה לך, זה בן אדם שב-2014 הלך בגלל מועדון הגילדה, תעשה בטוויטר ותבין, והתקשורת מלטפת אותו, כולל אותו מושחת באדם, שר האוצר שלנו, אביגדור ליברמן, שכל המערכת המשפטית פה מחזיקה אותה מהגרון, גם את מנדלבליט. רמי בן יהודה, רמי בן יהודה, אני שואל שאלה פשוטה, אנא, בוא תענה לי על השאלה עצמה. שמאלנים. הם שמאלנים, במה הם אנשי, תענה לי. למה כל מי שמתנגד לביבי, אתה מכנה אותו שמאל? מה זה שמאל? אתה יכול להגדיר לי שמאל, ולכן מי שמתנגד לביבי הוא שמאל? רגע, אני אענה לך, זה לא רק מתנגד לביבי. הרי ביבי במפלגה דמוקרטית... מה זה שמאל? רמי בן יהודה. רמי בן יהודה, מה זה שמאל? נקמה יש לביבי, זה להפיל את שלטון הימין, ולהביא שלטון שמאל רדיקלי. ואני אגיד לך, הממשלה הקודמת הרי הייתה נתמכת על ידי מהללי שהידים והאחים המוסלמים וראי צלח מלמעלה איש החמאס הרדיקלי ביותר שמנהל גם את איש החמאס מנסור עבאס האיש משלם ומעביר כסף לחמאס מכרו את ביטחון מדינת ישראל הבוגדים העלובים האלה והסמרטוטים של האחים המוסלמים רמי, שמענו את הדברים אני מוכרח להגיד מאוד רוצה לדבר איתך, רציתי לדבר איתך. אני לא מרגיש שקיבלתי תשובות. אני ניסיתי למקד את הדיון בינינו בנקודות ברורות. לקבל תשובות וללמוד מזה משהו. כלומר, ללמוד מהו שמאל. אמרתי, רמי בן יהודה ילמד אותי מהו שמאל, אולי הוא גם ילמד אותי מה זה ימין. לא הצלחתי לקבל תשובות. המטרה להפיל את ביבי בשביל להמליך פה ממשלת שמאל. זה כל העניין. זה שאנשים, גם אולברט פעם היה בימין, גם בני בגין היום היה בימין והלך עם מנסור עבאס. אוקיי, אני מודה לך מאוד על הרעיון הזה, תודה רבה. שלום לך ולהתראות, שלום לכם בבית ולהתראות, ביי ביי.